הערב בהישרדות. אחרי שכמעט כל המתמודדים נשרו, נותרו ביבי וגיידמק למשימת ראש בראש, בשלב האחרון של מבחן החסינות. מי ייהנה מהחסינות בסוף הערב? האם בנימין נתניהו, ביבי, או שמא ארקדי גיידמק, המבוקש מצרפת? מיד אחרי החסות. התוכנית הישרדות סלבס מסודרת בחסות תושבי סדרות, כי אנחנו יודעים הישרדות מהי. ביבי, בוא אליי. גיידמק, גם אתה. עשיתם דרך ארוכה עד כאן, אבל רק אחד מכם יזכה בחסינות מפני הדחה במועצת השבט. לצורך המשימה הזאת הרשיתי לכל אחד מכם להביא משהו שהוא חושב שיוכל לעזור לו. תראו לי מה הבאתם. ביבי, אתה ראשון. אני הבאתי דוד. כן, ביבי, מריחים, אבל מה הבאת למשימה? דודי מים. מים הם חלק חשוב בהישרדותנו, ולעולם לא נוותר על המים, על המדבר והירדן. ואתה ארקדי, איזה פריט הבאת איתך שאתה חושב שיעזור לך להתמודד עם המשימה? אני הבאתי טנק. זה נשאר לי עודף ממה שמכרתי לניגר באנגולה. ואני חשבתי שטוטו תמוז הוא העודף שלך מאפריקה. אוקיי, למשימה. עליכם למצוא דרך לחצות את נהר התנינים הרחב ולהגיע לדגל שבראש התורן שמעברו השני. מוכנים? צאו לדרך. נוד מול טנק. אני חושב אותה כפות. חשבתי שאני באמת כפות. הוא עם הטנק שלו ואני עם נוד ביד. זה היה לא מגוחך. אבל אז נזכרתי בדוד וגוליית. הבנתי מה אני צריך לעשות. כשאני אהיה ראש ממשלה, אני אביא ביטחון. אני אשפר את מצב הכלכלה בישראל. אני אפעל לצמצום הפערים החברתיים ואלחם בשחיתות. תאמינו לי. תאמינו לי. תאמינו לי. מי יגיע ראשון לדגל? על מה כעס גיידמק? למה רק 2-0? כי ביני מה? למה ביבי לא יכול לסתום את הפה? מיד אחרי החסות.